פעם בשנה היו 12 חודשים, היום אני חושב שיש בשנה 6 חודשים. זה רץ, זה לא יכול להיות. ואני מרגיש שהתוכניות והמלאכה כל כך מרובה, שאני מפחד שאני לא אספיק. בוא, קח מזמירה, אנחנו נעשה כבר כזה. כמו מקס ומוריץ, כמו לורל והרדי, כמו דוד ויונתן, אי אפשר להפריד ביניהם. יביק. מה? קח את זה רגע בפה. מה? וואי וואי וואי, נכון? תלך שזה מקל. דבש. אתה יודע למה פולניה עושה לבעל הקפה בארבע בבוקר? למה? כשהוא יקום, שהקפה יהיה קר כבר. אתה יודע שהבדיחות שלכם יבשות. בדיחה זו. אתה רואה? זה לא בדיחה, זה סיפור. יש כאלה אפילו חושבים שהוא אח שלי. אמרתי, אולי אתה אחד מהתימנים החטופים. אפשר לומר שיש לנו יחסי אימון של אחים כמעט. אני לא זוכר שבמשך 20 שנה אנחנו רבנו. אני וצילמון, האוזניים שלנו קרויות אחד לשני. אם הוא רוצה להגיד משהו, אני קשוב. אני אפסיק כל דבר כדי לשמוע מה שהוא רוצה. אני מרגיש שזה אותו דבר, אני פשוט... טוב, זה כנראה צירוף כזה נדיר, שאולי בזכות זה אנחנו כל כך הרבה זמן ביחד. ואני אוהב אותו כמו אח שלי.